רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, אמר לפני 30 שנה על הפה הנוכרית וזה לשונו. כך אומר הגאון רבי דן סגל שליטה מחוברת ניר פלח. לפני 50 שנה, אם הייתה באה אחת לירושלים עם פאה, היו סוקלים אותה באבנים, כיוון שכל גדולי ירושלים אסרו פאה. כמו המהרש"א אלפנדרי, המהר"ל דיסקין, תלמידי החתם סופר ותלמידי הגר"א, על פי דעת רבם בשנות אליהו. ואז לפני 50 שנה, מי שלבשה פאה, אפילו עיוור הבחין שזה פאה. כמו קש זה היה, כמו עניצי פשטן. אבל היום נכנסים אצלי ואני לא יודע אם זה פאה או לא. אצלי זה מאוס מאוד, ממש מאוס מאוד. למה? כי זה כמו שאדם אוכל בשר כשר, הוא משתדל בכל האופנים שיראה טרפה. מכסים את הראש ועושים את כל ההשתדלות שיראה לא מכוסה. לכן אצלי זה מאוס. אבל אל מי נדבר? המצב מה שהולך היום זה נורא נוראות. איזה כיסוי ראש עושים, איזה לבוש רעשני. מיני צרות והולכים סחור סחור לחפש את הבעיה מה לתקן, אבל שוכחים לגשת למהות האדם, לעיקר הנקודה, צניעות. ובפרט היום, מי נשאר לקדוש ברוך הוא? רוב חלקי האומה רחוקים, נשארו כמה בנים יחידים, ואז כשהאבא רואה שכל בניו בגדו בו ונשאר רק אחד, ובו הוא מנסה להתנחם, ואם גם הוא לא כמו שצריך, כמה כאב וצער יש לאבא בורא עולם. בואו נחשוב רגע, מי היום המעמיד של כבוד השם בבריאה? מי מכריז עליו? רק מעט חרדים. ואם גם פה מזלזלים בצניעות, מי נשאר? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.